איזה... איזה ריקוד יפה. איך קוראים לריקוד הזה? ביי, בלי? וואו, דליה, זה כל כך יפה. I'm going around the heat. את יכולה גם לקפוץ בריקוד הזה? אני מסתובבת. את מסתובבת? כן. וואו, זה באמת ריקוד יפה, בובי. ומה יש לך על הרגליים? צמידים? זה מאוד יפה לך. איזה ריקוד יפה. וגם מראה בריקוד. יאיר, no, this doesn't count. זה מצלמה? כן. אוקיי. את מצלמת את הריקוד? תודה. תודה לריקוד היפה, בובי.